שאלו אותי האם לשתות לחיים, אולי מותר לעשות לחיים על יין, היום לאור הצלחה, אז בנפול או יבחה אל תשמח, בסך הכל, אלא מה, ההודעה שלנו לקדוש ברוך הוא היא באמת על ההתגברות של, מה שאמרתי בקצרה, משיח בן יוסף שהתגבר על, על ארמילוס הרשע, יש לחץ של ארמילוס הרשע, שזה כולם יודעים מה מקורו, ו... פעם ראשונה מזה הרבה שנים שהצלחנו לבלום את שהמשיר בן יוסף הצליח לבלום את ארמילוס הרשע, אז על זה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שחיזק את משיר בן יוסף, זה המצב. אבל שתות לחיים עוד לא, צריך להתפלל שכולם יחזרו בתשובה ויתקנו את דרכיהם.